שלי. ילדים, ילדים, בואו לא נשחק עם מנות של אבא. אוף, אבא, אולי אני אכל להצגה. איפה אני? חיים עם המשכורת שלכם. תראה, אבוש. ויש עוד מלא הצגות לחנוכה. אבל אבלים. איך כרטיס אחד קטן מספיק לכל כך הרבה הצגות? It's a miracle! It's a miracle! לקוחות ישראכרט נהנים מאחד ועוד אחד על כרטיסים במגוון הצגות מובילות בחנוכה. אני, אמי ותמי, שובם של המכבים, הקוסם מארץ וצבאות. מהרו והזמינו עכשיו באתר או באפליקציה. ואכלס, אין על ישראכרט.